בשוק הנוזלים לניקוי כלים, הקומבינות חוגגות על חשבוננו. מקטינים את האריזה, מקטינים את אחוז החומר הפעיל, אבל המחיר הוא נשאר גדול. מבדיקות שעשיתי, הכמות המומלצת לחומר הפעיל היא 24%. מבחינתי זה הרף. מוצר שלא עובר את הרף, שישאר על המדף. סנוס פארק עובר את הרף בקלות. כך עולה מן הבדיקות שעשיתי במעבדת יורופינס שבגרמניה. כמו שאתם רואים, סנוס פארק עומד בדרישות גבוהות, מסיר שומנים ביעילות ומעניק ברק של ניקיון. לחיצה אחת מספיקה למספר רב של כלים. סנוס פארק, בחירה נקייה. בדקת, צדקת.